שלום חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון. היום אנחנו עושים סרטון מטורף. מותר לקחת רק פאמפים. אני מחשיב גם אילים, כי בלי אילים זה כבר כמעט לא פייר. אז עכשיו אני אתחיל את המשחק. היום אני נכנסתי לפורטנייט וראיתי שקיבלתי את הסקין הזה. כל מי שמשחק פורטנייט שיבדוק. אתה בסדר? אז עכשיו אנחנו הולכים לקחת רק פאמפים, זה כאילו שוטגנים. אסור לי משהו אחר, אסור לי AR. אם אני רואה נגיד AR מיפיק, זה כל מיפיק שאני רואה מותר לי. אבל אסור לי נגיד AR כחול, לא יודע, נגיד זה מותר, כל שוטגן מותר. דוד, הכל טוב? משתדל להיות בשקט. אתה יכול להיות בשקט. אם אתה רוצה להשתעל זה בשקט, זה בסדר. זה באמת. ואיפה אני אנחת? אוריאל, אסור לי לקחת אף דבר חוץ משוטגן. איך אני אהרוג את הבוס עם זה? לך לחרמון. אני לא אלך לחרמון כי יש שם אנשים. זאת בעיה. רואים טוב? לא, עכשיו לא רואים את הלמעלה. הנה. יופי, אז בוא נלחץ לא יודע איך קוראים לזה? אני לא קורא אנגלית, אני בכיתה ג'. בסדר. תקשיב, זה באמת סקין אחד המטורפים. אני יכול להגיד לכם איך מקבלים אותו. אני רוצה שתוך יומיים יש לסרטון הזה 30 לייקים ואני מראה לכם איך מקבלים את הסקין הזה חינם לגמרי. לי יש 600 לייקים. טוב, בסדר. אם לא רוצה פאמפ אני פשוט מוציא. טוב, אז בוא נראה מה יצא לי. בוא נוציא את ה-AR. אתה שוב, אסור לשתות את הכחול הזה. לא אמרתי, זה הילים. אמרתי מקודם מותר הילים, לא? רגע, זה בוט או בן אדם? אוי, שיט, אמן שוטגן. טקטיקה, לא מעניין אותי איזה. נו. טוב, אז עכשיו אני אשתה את הביג. שלום. מה נשמע? בסדר. נגיד לך סרטון. בסדר לדבר, זה בסדר. אתה יכול לדבר. פאמפ לג'נדרי, חברים. לא מאמין לכם. אני ממש צריך גרפלר, כאילו, אני לא יכול לראות מרחוק. חייב את הסנייפר הזה, אבל אני לא אקח אותך, הבנת אותי? מה אתם אומרים? אני חוצב, אני לא יודע למה. אני לא יודע לבנות. כן, אני יודע, אבל לא בקטע מטורף, כמו זיגי, מי שמכיר. דוד, אתה יכול להשתעל. יאללה, קדימה, בן אדם. איזה גרוע. יאללה, עוד פעם. קדימה, גם הוא מת. אוריאל, עשיתי, כנראה לא שמעת את ההתחלה, אני עושה סרטון, מותר לי הילים. תקשיב, איפה הבן אדם? תמיד זה מבלבל. נראה לי הבן אדם.
טוב, מחרפן אותי. יכול להיות לי עכשיו גם כזה וגם כזה לג'נדרי, אני אחצוב טיפה. אני אשפר. אז... טוב, בינתיים בואו נשפר את הפעם לג'נדרי. קדימה, עכשיו כל אחד צריך עוד טיפה והכל יהיה לנו פה פאמפים. וואו, זה הולך להיות משחק קשה. במשחק הבא אני הולך לעשות משהו יותר מטורף. אני הולך לעשות רק איירים, אז שזה יהיה וואו. אני מפחד, לא בא לי למות. הצילו, לא, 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 אולולולו, אולולולו, אני באולולולו. אני פה. או, יו, אחי, מה זה? בוא ניקח את זה. כן, אני יודע, אני לוקח את הטקטיקל. יופי, יאללה, קדימה. איזה בסה, יש שם אייר על אפיק. במשחק הבא אני הולך לעשות את זה יותר קל טיפה, אבל אסור לי שוטגנים, רק איירים. וואי, אימא'לה, לא. מה זה הגדול הזה בשמיים? איזה בן אדם גרוע. יש פשוט אנשים גרועים בפורטנייט. וואט? אוקיי, אז מה אתם אומרים? עכשיו נעשה איירים? כן. תקשיבו, אף פעם לא היה לוט כזה, גם אם אף פעם לא היה לוט כזה, כאילו, זה הלוט הכי טוב שהיה לו בחיים, עם שוטגנים. יופי, לפחות עכשיו זה לא יעצור לי באמצע, יש פעמים כי יש פעמים שלפעמים זה מראה לי במצלמה, עוד 5 דקות זה יעצור. אז עכשיו אין לי את זה. עוד יומיים, אני רוצה לראות 50 לייקים בסרטון הזה. אתם מגלים איך להשיג את הסקין הזה. הנה, רואים? גם הוא בן אדם חכם. הוא ידע את זה, הוא ידע איך עושים. הוא יודע. הוא טוב הבן אדם. טוב, עכשיו זה רק איירים, אוקיי? כל משחק אני מחליף את הנשקים. רק אייר, המשחק. זה הולך להיות סרטון קצת ארוך. מי שישאר, יישאר. קדימה. פה תמיד יש דברים. תיבה, איפה תיבה? תיבה תמידה. איפה הטבעונאית? איפשהו פה. פה. מה יש פה? פוקח. בסדר? נו,
המשחק הבא היה אמור להיות SMG. סימבה, בוא אליי, בוא, סימבה, בוא אליי. סימבה, בוא אליי. יש! מה אני רואה? זה AR? אתם רואים פה את היריות? אני לא יכול לקחת את זה. אוקיי, אני בבעיה גדולה. הוא היה בן אדם גרוע מאוד. אני לא יודע אם שווה לקחת. לא. מה גרוע מאוד? כלום הבן אדם. שאתה משחק איתו? לא. הילד פה לא מבין פורטנייט ואני לא יכול להסביר לו עכשיו. דוד, אחרי הסרטון אני אסביר לך למה התכוונתי, אוקיי? למה אתה אומר את זה לסרטון? מה, זה לא בושה. לא צריך לקרח בו. מי שיודע, צ'פטר 2 חזר, העונה הכי טובה. איפה אתם? איפה האנשים האלה? בטעות ראו אותי. לא נורא, זה בסדר. יו, זה נשק אחד גרועים. מה זה הנשק הזה? אוריאל, אתה מכיר את לבנדובסקי? מי לא מכיר? אחד מת? אוי לי, אני עובר על החוקים. אני צריך להוציא את זה. אוי לי. באמת עובר על החוקים. אני עשיתי חוקים שמותר לי רק נשק אחד לקחת. קוראים לנשק הזה. תקשיבו, אני הולך לעשות קילים. הרבה. וואו. זה בן אדם חזק. זה בן אדם גרוע, אבל... מה זה? אוקיי. אוריאל, אני רוצה לשחק בוול סטארס. שיחק מלא היום. חכו שנייה. חברים, אני עצרתי שנייה. לא היה כלום. טוב. אני עושה סרטון. לא, אבל אתה מפריע להם לשחק. לא, הם יכולים בחדר. דוד, זה פה. אז חברים, התחלתי, אני אספתי לעצמי קצת, רציתי לאסוף לעצמי קצת לוט, אבל לא יצא. אז בואו נמשיך. מה זה? סינג'י? ספלש. אוי לי, לקחתי סינג'י. לא, אסור לי. אני רוצה פה את זה לג'נדרי, זה הולך להיות מטורף. זה אף פעם לא היה לי, זה פעם ראשונה שלי. זה נשק אבל אחד הגרועים, רק 42. זה מוזר מה אני אעשה כזה הרבה קילים. אוי לי, אוקיי. וואו, הבן אדם הזה פשוט כיסח אותי. זהו, אני לא בורח.
וואט? תקשיבו, הבן אדם הזה מטורף. עכשיו, אני הולך לבוס. אם אני לא אוהב את הבוס הזה, נגמר הסרטון. עכשיו, אני הולך למיניגן, או לא, אם אתם לא מבינים על מה אני מדבר, אני אראה לכם. אני מתכוון או לפה, למקום הזה, שיש פה בוס, או למקום הזה, שיש פה גם בוס. רק הדבר הזה, ששתיהם ממש טובים ואני לא יודע לאן ללכת. אני אלך לפה, זה יותר טוב. עכשיו אני אעשה משהו מגניב. מותר לי רק דברים מיפיקים ולג'נדרים. הסרטון הבא שאני הולך לעלות זה רק אפורים. רק אפורים, אסור למשהו אחר. אם אני מקום ראשוני, זה אפור. אני הולך לפה. אולי אני אלך לשם, יש שם שוטגן. לא יודע. זה יותר טוב. יש לי שיטה כל פעם בתחילת המשחק לפתוח תיבה מיוחדת, מי שמכיר. מי שלא ראה, אני אראה לו עכשיו בסרטון. זה לא תיבה כזאת טובה, יכול לתת לך ממנה פעם, כמו שיצא לי בשתי משחקים הקודמים. אבל לא יודע, זה מדהים. זה פעם ראשונה שיצא לי פאמפ או משהו לג'נדרי מהטבע הזאת. לא יודע אם זה מדהים. שכחתי להגיד לכם. היום, כל מי שמשחק פורטנייט, שיכנס לחנות בפורטנייט, שירד הכי למטה שהוא יכול, תעלה עוד פעם בחזרה, אתה יום למחרת, תיכנס יומיים למחרת, אם תעשו את זה היום, אתם תקבלו את הסקין הזה עוד יומיים. אם תעשו את זה מחר, תקבלו את הסקין עוד 3 ימים. כל יום זה עוד יום, זה מוסיפים עוד יום לסקין. אז מי שעדיין לא עשה את זה, שיעשה את זה עכשיו. כי זה ממש שווה. שתיתי. אין לי מה לעשות. אוקיי. איזה כיף, הוא לא יכול לפגוע בי. למה יריתי בו עם סנייפר? בסדר? בוא ניקח שעות. שכחתי. אמרתי, אני יורד את הבוסית ואני מוציא את כל הדברים. זה הדבר היחיד שנשאר לי, המיפיק. שתי המיפיקים שאני מקבל מהבוסית. אז בינתיים מותר לי, אוקיי? הנה, זאת תיבה מיוחדת, מי שלא מכיר. זאת לא תיבה שתשנה לך את החיים, אבל זאת תיבה יותר טוב שאני אסמן את צ'ופה, שאני אצא מפה. מי שלא יודע מה זה צ'ופה, הוא לא יודע מה זה פורטנייט. צ'ופה זה המסוק. מי שלא יודע, החזירו את צ'פטר 2, החזירו את כל דבר שהיה בצ'פטר 2.
לי כוח למות מהגורים האלה. בוא ניקח את הביג. בואו נראה. חברים, אני יודע שזה סרטון ארוך, אבל לא העליתי פשוט הרבה זמן, אז זה מה שאני יכול לעשות בשבילכם. עכשיו, בזה שהפכתי לבוס, אני הולך לקרוא משהו מגניב. אם הייתי נשאר אותו בן אדם שאני, זה לא היה גורם לי, זה לא היה נותן לי לפתוח, אבל בגלל שאני התחזיתי לבוט, זה נתן לי. הנה, אמרתי לכם, עכשיו יצא לי משהו גרוע, וקודם יצא לי משהו טוב. אתם יודעים למה הסימון נעלם? כאילו... דווקא עכשיו זה קורה. הנה זה פה. עוד זה. טוב, יאללה, אני מתחיל להרוג את הבוסית. עכשיו זה הולך להיות קשה. קדימה, לחצוב, להתכופף, לחצוב. מתקיד זה תמיד חשוב. היו פה. אוי. מות. לא רציתי לעשות את זה. אוקיי, היא לא יכולה לפגוע בי כי התכופפתי. זאת גם שיטה. מה? אוקיי. ביי. סרטון נגמר.